כל הכבוד! יאללה, יוסי, יוסי, דבר, כל הכבוד. הבועה שתפסת בסוף פעם על המלון. וואלה, את האמת שתהיה בריא, אז אתה... אבי, אתה פותח עכשיו? כן. כל הכבוד, סבבה. אני, כל הכבוד. כל הכבוד, הוא, מה זה? הוא הרגיע אותי כל הדרך. אתה יודע כמה דיברו עליך פה, חבר'ה? כל הדרך הוא הרגיע אותי. אומרים, בונה, איך הוא הצליח? היחיד בנתנה שיצא מסיבה לעשות את זה. אכלתי חומוס אתמול, אז... היחיד בנתנה שהיה מצא... יש מישהו יכול להדליק סיגריה בכלל. איך הוא הרגיע אותי, מה זה? יש מישהו יכול להדליק סיגריה? אני חושבת הכי פחת אותה, והוא הרגיע אותי. תודה לך, יושי. בבקשה, גילה. היית 10. רק 10? מיליון. רק 10, אני וגילה מאמין.